זה תופעה יוצאת דופן, מהעולם אשקלון לא חוותה תופעה כזו. ראש עיריית אשקלון קורא את הנתונים הארציים שהתפרסמו לאחרונה ומנסה לצנן את תדהמת גורמי הכלכלה במשק. פתאום אשקלון מקום ראשון בארץ במחירת דירות והתחלות בנייה, עוקפת את תל אביב, ירושלים, ראשון, נתניה. מנתון המפתיע הזה יצאנו לשטח לחפש הסבר במקומה של אשקלון בצמרת הנדלן הארצית. מה הבאתם באשקלון? תל אביב, יש ראשון? רק מצאנו. יש לה את כל הנתונים הכי טובים. קודם כל, האווירה באשקלון היא אווירה של עיר נופש, עיר קיץ, שעושה כיף. כאילו, אני קם בבוקר ואני מרגיש טוב. עיר שדואגת לתושבים שלה, עיר שנותנת שירותים ברמה גבוהה מאוד. אנחנו גם רואים את האוכלוסייה המבוגרת, שעוזבת גם את אזור המרכז, אזור ראשון, את אזור אשדוד, שהם גם עוברים לגור באשקלון, הם מאוד נעזרים בשירותים של הרכבת שיש היום, ומבינים שהם לא צריכים לקרוא את עצמם מבחינת מחירי הנדלן באזור המרכז, הם יכולים לקנות פה נכס באשקלון ולהמשיך לבלות ולעבוד גם באזורי המרכז. שאלת המרחק היא משמעותית בפיצוח אחידה של תנופת הנדלן החריגה, כשמסתבר שאשקלון הופכת לעיר מרכז לכל דבר. היא כבר לא פריפריה. שנה הבא אני יודע שהולך להיות תחנת רכבת, הקו מאשקלון לעזריאלי, הוא יהיה בין 28 דקות, אתה מגיע למרכז תל אביב. משפחות מאזור המרכז עברו לאשקלון. אמרו לי, פשוט, לא ידענו שיש פה איכות כזאת, והופתעו לטובה, וזו הסיבה. למרות סי ארצי בהתחלות בנייה והגירה חיובית, בעיריית אשקלון לא נחים. מדוערים קדימה עם תוכניות מרשימות, קיה אל העיר שהופכת לעיר מרכזית מבוקשת. בעתיד אנחנו מוסיפים עוד שכונות בצפון ברנר, באורך מנחם בגין, וגם הרחבה של שכונת האגמים. שכונת האגמים זהו פרויקט במודל של חול שאינו מוכר בארץ, באשקלון זה הולך ממש לקרות. אני לא מכיר שכונה בארץ שבה יחידות הדיור יושבות על שפת אגם מלאכותי, באגם הזה תהיה גם פעילות ספורטיבית, אם זה של סקי, קייקים, סירות וכדומה. הדירות כאן במחיר של רבע דירה מתל אביב. איכות חיים מדהימה. עיריית אשקלון נערכה ביסודיות לקליטתם של עשרות אלפים מתושבי המרכז שמגלים את העיר ודאגה להגדלה מסיבית של מקומות העבודה שמספק את העיר. ראש העיר הקים את האגף לקידום פרויקטים כלכליים על מנת להוריד את החסמים ולהוריד את הבירוקרטיה. באשקלון מצאתי אוזן קשבת, לדעתי לא קיימת בהרבה מקומות אחרים. וזה שאני יכול לדבר עם אנשים בעירייה. יש לנו איזה בום רציני, לא נותרו קרקעות לשיווק לתעשייה. הדבר אולי המשמעותי ביותר כשמדובר בנדלן הוא הכסף, וגם בהיבט הזה נראה שאשקלון, עם מה שמוגדר במונחים הכלכליים, הדבר החם הבא. הכסף הגדול נמצא פה היום.